טיפ, למה ומתי חשוב לערוך צוואה? כאשר למצווה אין צאצאים ואו בן בת זוג, רצוי שיצווה מה יעשה ברכושו. כאשר בני זוג נמצאים בהליכי גירושים שטרם הסתיימו בגט. על מנת להקל על היורשים לנהל את הרכוש שיקבלו במשותף או לייחד לכל אחד מהיורשים חלק משלו. שיקולי מס, תכנון מס נכון על מנת להקל על היורשים בעתיד. כאשר המצווה לא רוצה לחלק את רכושו בחלקים שווים בין היורשים מסיבותיו שלו. רצון של המצווה להוריש לא לבני משפחתו אלא לכל אחד אחר, אדם, מוסד, עמותה וכו'. במידה ואחד היורשים בעל מוגבלות פיזית או נפשית המצריכה הערכות כלכלית מיוחדת, חשוב להגן על זכויותיו בצבא, אך עם זאת חשוב שלא להקשות על היורשים האחרים במידה ויש. במידה ומדובר בנישואים שניים או בבן זוג, בת זוג שניים ויש צאצאים למצווה במערכת היחסים הראשונה, חשוב למצווה להורות כיצד ברצונו לחלק את הרכוש. כאשר למוריש יש חשש שצאצאיו לא ינהגו בהגינות כלפי בן או בת זוגו לאחר מותו. כאשר למצווה מניעים של דאגה לקרוביו לפי מיטב שיקול דעתו וניסיונו לחזות את העתיד, ולשלוט ככל שיוכל על מה שנראה בעיניו כטובתם לאחר מותו. הגיל בו יקבלו היורשים את הרכוש, מטרת השימוש ברכוש וכו'. כאשר יש בן, בת זוג ועוד צאצאים, והמצווה לא מעוניין שהם יהיו היורשים שלו. כאשר בן נכסי המצווה, יש גם נחלה שאיננה ניתנת לחלוקה ליותר מיורש.